פרשת בראשית למדנו שמה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם 6 ימים, וביום השביעי הוא שבת, ויחו לו השמיים והארץ וכל צבאם וכו'. אומר בעל השאילתות, מה שקורה לנו בשבת, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה לנו בשבת, על כל גווניה, על כל הציוויים של זה, זה מזכיר לנו את חנוכת הבית. דהיינו, למשל אדם גמר לבנות את הבית שלו, מזמין את החברים שלו, ואז הם באים לתוך הבית, מתפעלים, איזה מטבח יפה, איזה סלון יפה, איזה רהיטים יפים, ואחרי זה הוא עושה סעודה. סעודה זה כסוג של סעודה של חנוכת הבית, שזה סוג סעודת הודיה לקדוש ברוך הוא. כנ"ל בשבת, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, הבית שלנו, ואז אנחנו יוצאים מתפעלים מהעולם, הארי הקדוש היה יוצא מהתלמידים שלו, לקבל את שבת במרחבים הפתוחים, רואים את העצים, רואים את הלבנה, ואחרי זה באים, מודים לקדוש ברוך הוא ועושים סעודה. סעודת שבת זה סוג של סעודת הודיה, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על העולם שלנו, שהוא נתן לנו את זה, וזה החשיבות שבדבר הזה. עכשיו אומר הבא איזה קשור שזה גם מרומז בתפילה. כל יום אנחנו אומרים מהמילים לארץ, אנחנו מזכירים את נפלאות הבריאה. מה רבו מעשיך השם, מאורות נתן סביבתו זו וכו' וכו'. אבל בשבת יש הוספה, בכל אדון, מוסיפים טובים מאורות שווה אלוקינו, מלינים זיו ונוגה, קרא לשם ויזרח אור, ראה ותקין צורת הלבנה, מוסיפים. למה צריך להוסיף? מה לא מספיק מה שאמרנו באמצע שבוע? זה הרעיון של שבת. אנחנו חונכים את העולם, זה חנוכת הבית, ומפארים את העולם שבו הקדוש ברוך הוא ברא בשבילנו. אז לכן זה מסביר למה הסעודה הזאת כל כך, 3 סעודות של שבת, כל כך דברים מרכזיים בשבת. מדוע שזה סעודת הודיה, מודים לקדוש ברוך הוא, חנוכת הבית, זה חשיבות מאוד גדולה. וכתוב בספרים הקדושים, שכשאדם, כל תפילה אנחנו מסיימים ברכת מקדש השבת, גם בלילה, גם ביום וגם במנחה. ואז שאתה מברך, ואז שאתה אומר מקדש השבת, אתה צריך לחשוב בלילה על הסעודה בלילה. בבוקר אתה רואה על הסעודה בבוקר, ובמנחה על הסעודה סעודה שישית. אתה חושב במקדש שבת על הסעודה, שזה כזה דבר וכל מרכזי בדבר הזה. לכן אומר רב צודק הכהן אומר, כתוב עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. אל תיקח אותה מדי הלוואות, אל תבזבז כסף. מה זה עשה שבתך? עשה סעודת שבת חול. למה עשה שבתך? שבת. זה השבת, הסעודה זה שבת. תעשה שבת חול, והסעודה זה השבת, ואל תצטרך לבריות. היה עיר קיץ אחת שכמה מספר רבנים הגיעו לשם. התאכסנו. ואז הם לא סמכו כל כך על האכסניה, והם אכלו קצת, מה שהם אכלו חלב ויין, אבל לא התקר לסעודה. ואז הם באו לרבי יהושע בן זה היה בדיוק, היה באותו מקום, וכמובן הוא בא עם החסידים ועשו טיש וכו' וכו'. באים, הרבי קיבל אותם, ושאל אותם איפה אתם אכלתם? אז אמרו, אנחנו אכלנו באכסניה, אבל לא אכלנו את כל הסעודה, אכלנו רק חלב ועוד דברים דומים לזה. אז הוא אומר להם, לא, אבל צריך לאכול חמין בשבת, מה עם החמין? אז אמרו, בשביל זה באנו לרבי, לאכול מרק. אז הוא אומר, לא, 4 הסעודות שבת זה כנגד י' כ' ו' כ', סעודת שבת. וצריך להיות סדר. בהלכות סתם אנחנו יודעים שהאזכרות, שמות קובעים לפי הסדר. יש סדר. בסדר הוא דגים, מרק, בשר וקומפוט, כנגד י' כ' ו' כ'. זה חייב להיות לפי הסדר. אתם לא יכולים פה ולאכול מרק. לא זה, אתם צריכים להתחיל הכל מחדש. אז נתן להם הכל מחדש, גם דגים וכו' במשך כל הסעודה. זה רק מראה לנו כמה חשובה לסעודת שבת, שזה כנגד י' כ' ו' כ' צ'אבס.